עובד הרבה מאוד שנים עם מקבילית. אני מאוד מרוצה מהעבודה של מקבילית, מרוצה מהטיפול ההוליסטי, כי זה מקום שנותן טיפול, טיפול מקצועי, נכון, מלא, וגם מאוד מאוד ביתי, שנותנים לתלמידים את המרב כדי שיצליחו לא רק בלימודים, לא רק באוניברסיטה, לא רק בצבא, אלא בכלל בכל מהלך החיים. ואני היום, כמאמן ילדים ונוער, בעיקר בתחום של ADHD, מאוד שמח כשילדים שלי שצריכים את העזרה, הולכים להוראה מתקנת ולהוראה מקצועית אצל מקבילית.